בשיא העומס בנתב"ג, רק החודש ובחודש הבא צפויים לעבור למעלה מ5.5 מיליון נוסעים בנתב"ג. בדיוק בטיימינג הזה אלה לשיקו את מטוס בוינג 777 בתצורת הדרימליינר. הצפי לטיסה הראשונה כבר בחודש הבא. יש לך פה מסך מאוד נוח עם הטייה, את יכולה לעלות ולהוריד אותו. כמה רחוק אני יכולה לקחת את הכיסא? אוקיי. אז מרווח יש. למעשה, כשאתה נכנס למטוס הזה, זה כאילו שנכנסת לדרימליינר. יש לנו מחלקת עסקים שהיא זהה לדרימליינר, מחלקת פרימיום שהיא ממש נוחה והיא מיני בין עסקים לתיירים, ומחלקת תיירים שלא מבייש את אף מטוס. המטוס הזה הוא רחב יותר מהדרימליינר, והוא אפשר לנו לשמור עדיין על אותו מרווח, על אותה נוחות, לפעמים אפילו טיפה יותר. ולשמר את, להגדיל את מספר הנוסעים. 313 מקומות ישיבה, וזה המטוס הגדול ביותר בתצורת הדרימליינר של אל על. הטיסה הראשונה צפויה להיות ללונדון, לאחר מכן יטוס בעיקר לצפון אמריקה. מחלקת התיירים שונה מהדרימליינר, כאן היא בנויה בתצורת מושבים של 343, בדומה לחברת יונייטד וחברות תעופה נוספות. ואם החלטתם להתפנק, צפויה לכם חוויה של ממש בביזנס. אנחנו סוף סוף מחזירים את המטוס הזה אחרי 3 שנים שהוא היה על הקרקע בתצורה מחודשת. האם יש משמעות לעובדה שהמטוס הראשון שהוחלט להסב אותו הוא מטוס שנקרא על שם העיר שדרות? המטוס הזה פשוט זכה להיות הראשון, וכנראה שזה יד המקרה כיוונה גם למשהו מאוד ערכי ומאוד נכון. כעת, אחרי שהמטוס הזה השלים את החידוש, 3 מטוסים נוספים צפויים להשתדרג גם הם עם מושבים חדשים לגמרי וחוויית טיסה נעימה יותר. ודווקא בימים שזמני ההמתנה לדרכון הולכים וגדלים והתור בנתב"ג רק מתארך, נחמד לגלות שלפחות חוויית הטיסה מקבלת תפנית חיובית.